כל מה שקורה לנו. מה שלא מספרים לאף אחד, אפילו לא לבעלים ולא לילדים, אנחנו בינינו תמיד. זה לא יחיד, זה שנינו ביחד. אני זוכרת שהוציא אותנו מהקרונות, מלא אססים עם כלבים, המון המון אנשים, בלגן גדול, וצעקות שמישהו צועק שם צווילינגן, צווילינגן, שזה בגרמנית תאומים. אז אמא שלי שאלה מה זה טוב להגיד צווילינגן, אז אומר מה יכול להיות, תגידי. אחר כך לקחו אותנו לבלוק הזה של תאומים, שהיו שם הרבה תאומים, בכלל לא ידענו שיש כל כך הרבה תאומים. אנחנו שמה ואנחנו מוכנות תמיד, מתי שקוראים לנו, ללכת לניסויים. אנחנו, זה מה שהתפקיד של התאומים. עשו כל מיני ניסויים, וזה כך. ואז אנחנו צרחנו. הם לא הסכימו, הם רצו שאנחנו נהיה שקטים ושנעשה מה שהם רוצים. אלה שהיו חלשות ולא היו נראות טוב, הם לקחו אותם. לא המשיכו, לא חזרו. עד כדי כך שאמא אמרה לנו, שלפני שלוקחים אותנו לניסויים, למנגל, נצפות את הפנים שלנו, שאנחנו נהיה אדומות ושנראה טוב. אתה אף פעם לא ידעת מה שיעשו לך שם, ואף פעם לא ידעת אם תחזור משם. יש שם שתי ילדות עם כובעים על הראש. זה התמונה שלנו. הדברים הטובים שקרו, שנולדו לנו ילדים. בגלל שאמרו שהניסויים האלו, הרבה נשים לא יכלו להביא ילדים לעולם. האבא שלי, שאני התחתנתי, אז הוא סיפר לבעל שלי שאני הייתי בשואה ועשו ניסויים, שהוא ייקח את זה בהשבון, שאי אפשר לדעת התוצאות. והרגע הכי מאושר, לא שנולדו, נולדו תאומים. אז אתה יכול לתאר לעצמך איזה עושר.